Danke. Alle Jighead DIY. Jighead Dig DIY. Ua. היא לא גדולה מדי, אבל נתנה... יש לי, יש לי. סיליקון DIY, אני אומר לך. מושט. ג'יג. עדיין שם, אני לא בטוח. לא נותן פאי, עכשיו כן. בניתקה קטנה. בניתקה. צריך אבל מה זה קטנצ'יק. דבר שבלתי, שלא מחזיב לעולם. עשי לי כל הצעות. If nothing else seems to work, work like the book. קד עפה לקיבינימט. לא, זה הטיוב, זה פייל סייף. עוד בנתקה. כפית סינית כסף. טונצ'יק. לא, טיפה הצידה. זה מושטון קטן, מושטן.
עוד בינית נחמדה. כפית ריבר טו סי, דג יפה.
וואה! שגה! טוב פוטר! איזה מפלצת! איה! שקט, שקט.